שבוע טוב, קדושת האכילה, השלה הקדוש, נקדים הלקות מאכלות אסורות ומותרות. התורה הזכירה במאכלות אסורות ומותרות, והתקדישתם והייתם קדושים. אז התורה מצווה אותנו להיות קדושים, להתקדש ופירושו גם לפרוש מכל דבר האסור. ועוד ציווי ולא תשקצו את נפשותיכם. כשאדם אוכל מאכל אסור הוא משקץ את נפשו. ופרשו בזוהר בעניין זה כי המאכלים הטמאים שהזהירה לנו התורה מהם שורה עליהם רוח חיצוני וטמא מאכל אסור, מאכל טמא שורה עליו רוח חיצוני וטמא ולכן בר ישראל האוכל מאותן הדברים מטמא את נפשו הוא מראה על עצמו שאין לו חלק בקדושה ולא באלוהי ישראל תראו עד היכן זה חמור לא רק ששורה עליו רוח חיצוני וטמא אלא שהוא מטמא את נפשו הוא מראה על עצמו שאין לו חלק בקדושה ולא באלוהי ישראל כי הדבר הטמא נעשה חלק איבר בעצם האדם והנפש מתלבשת שם נמצא שהוא מטמא נפשו הוא הנפש נפש המלובשת בגוף ברוח הטומאה שורה עליו בר מינן <אז>, אז גם בגופו גם בנפש הבהמית וגם בנפשו בחלק הרוחני בנשמתו וכתב בספר ראשית חוכמה בשער הקדושה פרק ט"ו אות ג' כן האוכל מדברים המותרים ואכילתו לשם שמיים שורה רוח צד הקדושה והטהרה והנפש נהנית מהאכילה ההיא מצד הקדושה שבה אז להיפוך מי שאוכל דברים מותרים והאכילה שלו היא לשם שמיים צריך גם להתכוון בשעת האכילה שלא אוכל בשביל למלא בטנו, או לזלול, או משום תאווה, אלא לשם שמיים שיהיה לו כוח לעבוד את הבורא, לברון ניצוצות הקדושה. אם הוא מתכוון באכילתו לשם שמיים, אוכל הדברים המותרים, שורה עליו רוח של צד הקדושה והטהרה, והנפש נהנית מהאכילה ההיא מצד הקדושה שבה. זה מה שכתוב. צדיק אוכל לשובע נפשו, לפי הפשט זה קשה. מה, מה קשור שובע נפשו? הנפש היא רוחנית? מה היא נהנית מהאכילה? אלא העניין שבאכילה עצמה יש צד של קדושה. ומצד הקדושה ההיא הנפש נפש שבעה. עד כאן לשון ראשית חוכמה. אז באכילה עצמה יש צד קדושה. הזכרנו את זה בהרצאות ישנות, נביא את המקור עכשיו. אומר, דבר זה מצאתי יותר מבואר בליקוטי תורה פרשת עקב, בשם האלוהי הארי, זיכרונו לחיי העולם הבא, זיכרונו לברכה. הוא פירש את הפסוק בדברים ח', פסוק ג'. כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי אדוני יחיה האדם. על זה מפרש הארי הקדוש. אבל, הוא אומר, כבר חקרו הפילוסופים, לדע סיבת חיבור הנפש בגוף על ידי אכילה. איך האוכל מחבר בין הנפש לגוף. אם נפסיק לאכול הנפש תצא. מה היא קשורה לאכילה? איך זה מחבר האכילה בין הנפש לגוף? וכי הנשמה היא בת אכילה? ולא עלתה ביד הפילוסופים לדעת הסיבה. לא יכלו אמר הרב הארי הקדוש אין לך דבר שאין בו צד קדושה כמו שאמרו ריבותינו זיכרונם לברכה בפרשית רבה פרק י' סעיף ו' אין לך עסם מלמטה שאין לו מזל מלמעלה מכה בו ואומר לו גדל אפילו עסם יש בו כוח רוחני יש כוח עליון יש מלאך יש מזל, יש השפעה שמושפעת מלמעלה, והיא אומרת לו גדל. כתוב שבעשרה מאמרות ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, ומאמר השם נשאר קיים, כי אם היה נעדר, היה נעלם כל הבריאה. אבל מאז שהשם אמר, השם אמר ויהי נתהווה הכל, הוא ציווה ויעמוד. אז כל זמן שהוא ציווה ויעמוד. אבל אם מפסיק הציווי, האמירה, אין כלום. נשאר השם לבדו כמו שהיה בתהילה. והשם משפיע גם למלאכים ממונים, כוכבים, מזלות, כל מה שזה, משפיע עליהם, והם בכוחם משפיעים למטה יותר, בדרך השתלשלות. אז אמרו ריבותינו את הסוד הגדול אין לך עשב מלמטה שאין לו מזל מלמעלה מכה בו ואומר לו גדל הכוונה כוח ההשפעה הבא מלמעלה כמו שכתוב בהושע ב' כ"ג נאום אדוני אענה את השמיים והם יענו את הארץ כביכול יש ענייה, הקדוש ברוך הוא מדבר אל הכוחות שהם נקראים שמיים והם עונים את הארץ, דהיינו מכוח השפעתם מושפעת הארץ. נמצא כל מאכל בעולם הוא מעורב בגוף ונפש. יש לך בטטה? יש את גוף הבטטה? יש לך נפש הבטטה. כי אותו כוח שאמר גדל, הוא נמצא שם, זה כוח הקדושה שנמצא בכל דבר שנברא. אז כל מאכל בעולם מעורב בגוף ונפש. המאכל הנגלה הוא גוף, וקדושת ההשפעה מלמעלה שמקבו לאמור גדל זה הנפש שלו. וכשהאוכל אוכלו אז על ידי האכילה נשאר גוף ונפש שלא מחוברים. הגוף והנפש לאדם נשארים מחוברים בזכות אכילת גוף ונפש של הבטטה ושאר הדברים. כי הנפש נהנה מהנפש למאכל והגוף מהגוף של המאכל. אז הנפש שלנו מקבלת מהבטטה את הרוחניות שיש בבטטה. מהגוף עצמו מקבל את גוף הבטטה. זה שכתוב כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם. לא על הלחם, זה שאתה רואה מהמכולת, לא על הלחם לבדו שגלוי לעינינו יחיה האדם. מזה הוא לא חי. ואם כן, מה תועלת לנפש מזה? איך הנפש מתפרנסת מזה ואיך היא מקושרת וחיה בזכות זה אלא על כל מוצא פי השם שנמצא בלחם כי על כל מוצא פי השם רוצה לומר שיש למוצא הלחם פי השם מה שיצא לחם לכן אנחנו אומרים ברוך אתה השם המוציא לחם מן הארץ אז זה מוצא פי השם, הוא, הוא הרוחניות. זוהי ההשפעה שמכה בו ואומר לו שיצא לחוצה ויגדל. על זה יחיה האדם. דהיינו הנשמה של האדם מתקיימת בזכות הרוחניות שנמצאת בכל דבר ודבר מן המאכלות. אז נחזור לראשית חוכמה שהוא אמר שאם אתה אוכל אוכל כשר ולשם שמיים אז תדע לך ששורה עליך רוח צד הקדושה והטהרה והנפש שלך היא נהנית מאכילה מצד הקדושה עכשיו יובן צדיק אוכל לשבע נפשו לא הבטטה המחננת אותו הרוחניות שבה זאת אומרת לברור את הניצוצות של הקדושה שיש בפנים ואז להתקדש בגופו לכן חייב אדם לאכול שלוש סעודות בשבת ולא ביום חול כי ביום שבת זה מצווה לאכול ועם קדושת השבת וקדושת המאכלים כשהכנת אותם כמו שצריך ולא אכלת נבלות וטרפות ובדקת משרצים והכול ואתה אוכל עם כוונה לשם שביים לענג את השבת לקיים מצוות אכילה מצוות אכילה וואה כמה אתה מתקדש בזאת האכילה וכתב ראשית חוכמה בשער הקדושה פרק ט"ו עוד ג' וזה לשונו לכן ראוי להחמיר האדם על עצמו במאכל עצמו שלא יהיה בו צד איסור כלל אם יש בו צד איסור, אז רוח הטומאה שורה מיד על המאכל והנשמה שלך מקבלת את הטומאה. ואתה נטמע אז צריך להיזהר שלא יהיה בו צד איסור כלל. הרב אביטל סיפר לנו פעם שנייה כבר שהוא בודק את החסה אחרי שהוא שוטף עם סבון ומים קולחים והכל והוא שם את זה על השולחן שיקוף ופעם שנייה הוא מצא עוד פעם חרק, הפעם מת אבל נחבא אל הכלים שמה לא ירד במים ואם לא היה בודק היו אוכלים חמישה עכברים בסעודת שבת קרא לכל בני המשפחה שיראו שוב לא להתייאש מהבדיקות צריך לבדוק היטב אז כתב ראשית חוכמה, לכן ראוי להחמיר האדם על עצמו במאכל שלא יהיה בו צד איסור כלל, שהרי יחזקאל הנביא היה משבח עצמו שלא אכל מבהמה שהורה בה חכם אפילו שהיא מותרת כיוון שנפל בה ספק איסור, זאת אומרת יחזקאל הנביא, אם הייתה שאלה על בהמה, היה ספק. אבל אחר כך כשבדקו את הספק, התירו אותה, אמרו בסדר. הוא לא אכל. כמו שאמרו ריבותינו בפרק אלו טרפות בחולין ל"ז עמוד ב', על הפסוק ביחזקאל ד' י"ד, ולווה בפי בשר פיגול. בוודאי שאסקל הנביא לא היה אוכל פיגול, מה הוא היה אוכל נבלות וטרפות? מה הוא היה אוכל בהשגחה של יורה דעה? חס ושלום. אלא מה? הוא אומר שגם זה שאלה שבאה לפני החכם, בשבילו זה פיגול. כל שכן אם יהיה במאכל עצמו צד איסור שראוי להתרחק ממנו. והרי יש כמה דברים שנפל מחלוקת בין הפוסקים האחרונים הלכה כדברי מי? זה אוסר וזה מתיר ובוודאי שיחזקאל הנביא עליו השלום בדבר זה לא היה אוכל שהרי אותו האוסר שביה לגבי חתיקה דאיסורה והוא חמור יותר מהוריו החכם מה הוא אומר? אומר לנו השל"ג הקדוש כשמביא את הראשית חוכמה הוא אומר שיחזקאל לא היה אוכל מבהמה שהורה בה חכם היה ספק, לא ספק בדין ספק במציאות האם זה כשר או טרף? שאלה ובסוף הורה חכם מותר הוא לא היה אוכל מזה כל שאלה שהורם בחכם הוא לא אכל. זהו. אז כל שכן אם יהיה במאכל עצמו צד איסור, מה זה שיש בו צד איסור? הרי יש מחלוקות בין הפוסקים האחרונים, הלכה כדברי מי? זה אוסר וזה מתיר. אז בבהמה שלפנינו ובעוב יש צד איסור, צד אחד אומר אסור לגמרי, צד שני אומר מותר לגמרי, אז יש פה צד איסור, צד איסור זה הרבה יותר חמור משאלה שהורה בה חכם, למה? כי שם אין צד שאומר שאסור, רק מבררים את המציאות, מה המציאות פה, האם יש מציאות כזאת או אין מציאות, התברר בסוף שאין מציאות וזה בסדר, אפשר לאכול, זה הוא לא אכל אז ודאי שצד איסור הוא לא אכל ובוודאי שיחזקאל הנביא עליו השלום בדבר זה לא היה אוכל למה? שמי שאוסר מי שאוסר יש פוסק שאוסר אז בשבילו החתיכה הזאת היא איסור גמור הוא לא אוכל מזה כי בשבילו זה אסור גמור נגיד הרמוא אומר משהו והמרשל אומר משהו אז אם המרשל אוסר הוא לא אוכל מה שארמו מתיר אפילו שארמו הפוסק של האשכנזים הוא לא היה אוכל, הוא היה, אצלו זה אסור דרך אגב השל"א הקדוש אומר שכל מחלוקת שיש בין ארמו אפילו שקיבלו כל יהדות אשכנז קיבלו את ארמו עליהם כפוסק רבי משה ישראליש והמרשל חלק עליו על תורת החטאת שלו וכל דבר שהוא היה אוסר, המערשל, למרות שהרמו היה מתיר, הוא ציווה לבניו לנהוג איסור. זאת אומרת, אם המערשל לא דיבר והרמו אמר אסור או מותר, הולכים לפי הרמו. אבל אם הרמו אומר מותר והמרשל אוסר, הוא ציווה את בניו ללכת כדרך האיסור, בקיצור לעולם, ללכת לצד האסור מבין שניהם. כל מי שאומר אסור, לא הולכים לפי השני, אלא לפי האסור. כמה צריך להחמיר בנושא מאכלות אסורות? אז הוא אומר, וכתב בחובת הלבבות, בשער התשובה פרק ה', שהחסידים

לא רוצה, לא מעוניין, לא קרה כלום. יש דגים, יש משהו אחר, יש בטטה. ביי. ראה <coughs> עד היכן קדושת המאכל. אומר השל"ה הקדוש. ותשמעו מה הוא אומר, איזה מציאות. זה בזמנו, לפני מאות שנים. ראה עד היכן קדושת המאכל. והנה ראיתי בני עלייה, והם מועטים אפשר אפילו שניים בדור אינם אם תחפש לא תמצא אפילו שניים שלא לאכול מדבר שיש בו מחלוקות כולם נכנסים חופשי איפה שיש מחלוקת מה הבעיה מה הבעיה מה שאכלת תאכל מה קרה יש רב אחד בשיכון, היי, לא יאומן כי יסופר. מישהו פנה אליו בשאלה ואמר לו, כבוד הרב, שמעת על הבעיות של הכשרות וזה עכשיו בעת האחרונה? אמר לו, מה הבעיה? תמיד היו בעיות, תמיד היו בעיות. אז הוא אומר לו, טוב, אז אני יכול לאכול או לא? הוא אומר, תאכל, תאכל. זה רב פוסק כותב ספרים תאכל תמיד היו בעיות תאכל אתם שומעים דברים כאלה? אז הוא אומר והנה ראיתי בני עלייה והינם מועטים אפשר אפילו שניים בדור אינם שלא לאכול מדבר שיש בו מחלוקות אף דנהג עלמא ופסקו כהמתיר אפילו שהעולם נוהגים במחלוקות ללכת אחרי המתיר אבל בני עלייה שנמצא שהם יברחו ולא יאכלו מדבר שיש בו מחלוקת פחות משניים מכל מקום הוא משאיר צוואה לבנים שלו מכל מקום הבנים בניי נשמרכם צורכם וקונכם דאז הוא אומר ארשום לכם איזה עניינים להזהיר אתכם להחמיר במה שאין העולם נזהרים ואל תהיו אחרי רבים לרעות מאחר שהוא מצד דינה כמו שאפרש وامر كل ربناين ذل رعوات قلت لكم حرام لا هزيرتكم لحمير بما شئن العالم نزارين كيو لو مصاف فيلو بني عليا افيلو اثنين شب بمكم شيش مخلوقات ام برهيم بلا אלא הם נכנסים למה שהעולם נוהג, אז הוא אומר זה רבים לרעות, לא ללכת אחריהם, למה? כי זה מצד הדין, מצד הדין, לא חומרות סתם, זה מצד הדין לא להיכנס לזה, סתם ככה בכללים שלנו הידועים, הרי ספג דאורייתא לחומרה אז בעניין הסכין זה דאורייתא, אז איך אנשים נכנסים לבית הספק? זה רשעות. זה לא, בוא נגיד לא מזיד, קרוב למזיד ודאי, כי יש לך פה רעותות מפורסמות, ותכף תראו. והוא אומר להם כמו שאפרש. עוד הנני מודיע אתכם הנה ריבותינו גדולי האחרונים הגאון מורנו הרב שלמה לוריה זכר צדיק לברכה והגאון מורנו הרב משה ישרניש זכרונו לברכה זה הרשל והרמה כל אחד מהם חיבר וסידר איסור והיתר כתב ספרים באיסור והיתר וכמה פעמים הם מחולקים יש מחלוקות ביניהם. וכבר יצא טבעו של הגאון, מורנו הרב, רבי משה ישראליש, זיכרונו לברכה, ללך אחריו ולפסוק כמוהו. ובוודאי מן השמיים זכה לזה. כמו שנפסק אל קלקטה כבית הלל. אף על גב, דבית שמאי היו חריפים יותר. יבמות יד א' רק כגון דת צריך אני להודיע. עכשיו הוא מודיע בצוואה לבנים. כי הגאון מהרשל, זיכרונו לברכה, הוא בתראה בסדר חיבור איסור והיתר שלו. הוא היה האחרון שכתב את הספר איסור והיתר שלו, לאחר שחיבר הרמה, זיכרונו לברכה, את ספרו תורת חטאת כי כן היה מעשה עכשיו הוא מספר איך היה מעשה תלמידים של הגאון מארשל זיכרונו לברכה העתיקו איסור והיתר שלו והביאו אותו לידו של הרמה זיכרונו לברכה כשחיבר את התורת חטאת שלו את הספר על כן הביא כמה פעמים איסור והיתר של הגאון מהרשל זיכרונו לברכה הוא משיג עליו אז הרמו חולק על המהרשל כי הוא ראה את ספרו שהביאו לו ואחר כך בא תורת החטאת שהשלים את הספר הרמה עם ההשגות שלו על המהרשל הביאו את הספר הזה אל זיכרונו לברכה, וכתב מרשל זיכרונו לברכה, תראו איך הוא מקפיד, אשלה, כל מקום לכתוב זיכרונו לברכה, הוא אפילו חוזר עליהם עשרות פעמים, כי זה מצווה, מקיימים מצווה, זכר צדיק לברכה כתוב, זכר צדיק לברכה, אבל לא כמו אלה שאומרים ז"ל, הם לא אומרים טוב. היועץ אומר צריך להגיד זיכרונו לברכה ז"ל אין לו משמעות אתה לא מכבד אותו ואתה לא מקיים את המצווה זכר צדיק לברכה צריך להזכיר את הצדיק לברכה זיכרונו לברכה לא ז"ל לא זצ"ל ולא ז"ל ולא חז"ל ולא חז"ל חכמים זיכרונם לברכה תשמעו 38 שנה שלי כל הזמן חכמים זיכרונם לברכה. לא חז"ל ולא ז"ל ולא... ויש המשך גם, שם רשעים מרכב, על זה ניתן דרשה בנפרד. למה אני מזלזל בכמה כאלה שצריכים להיות מזולזלים? וכתב המהרשל, זיכרונו לברכה, באיסור והיתר שלו, מה שכתב. זהו. אז הוא סיכם גם את הרמוע עם כל השגות עליו. נמצא שזה הגאון מהרשל, זיכרונו לברכה, הוא בתראי, הוא האחרון. זאת אומרת, הוא ראה גם את הרמוע והשגות עליו. אבל כבר אמרתי שכבר נתפשט בתפוצות ישראל שבחוצה לארץ, במלכות פולניה ופיהם ומהרין, ואשכנז לפסוק הגאון הרמה זיכרונו לברכה אבל מכל מקום אומר השלה הקדוש ראוי להיות כל איש שורר בביתו להתקדש ולהחמיר לאסור לעצמו הן מה שאוסר זה והן מה שאוסר זה לעולם להחמיר כל מי שאוסר תרוץ אחריו אף שמקל להחרינה בהוראה לפי המנהג יחמיר לעצמו גם כשאדם צריך להורות נגיד לאנשים או משהו והמנהג הוא להתיר אבל לעצמו שיחמיר זה צריך להיות כל איש שורר בביתו להנהיג קדושה בבית ולהחמיר לאסור לעצמו מכל שכן שלא יקל לעצמו ויחמיר לאחרים וירשום איזה מקומות וישמע חכם ויוסף לקח איך יכול להיות שאדם יקל לעצמו ויחמיר לאחרים כי הוא רוצה להראות שהוא מה מחמירים אבל בתוך תוכו הוא אוכל כמו אלה מהוועדה של מחפוד שהם בעצמם אמרו שאסור צריך להוציא את האוכל והם בעצמם אוכלים איי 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 עכשיו הוא אומר ככה והנה החומרות מצד הדין הם אלו לא חומרה של חסידות אלא חומרה מצד הדין ראשית דבר, דבר גדול מחמת בדיקת הסכין של השחיטה. דבר ראשון, שחיטה מתחילה עם הסכין. הדבר הגדול, הדבר הגדול מצד הדין זה להחמיר מאוד בעניין בדיקת הסכין של שחיטה. הוא מביא פה השל"ה הקדוש את רבנו יונה כתב רבנו יונה בשערי תשובה שלו בשער ג' באות צדיק והוא בא בבית יוסף בטור יורד עיו סוף סימן י"ח זה להלכה נפסק מספר שערי תשובה חושבים שספר שערי תשובה זה ספר מוסר. הלכה משם יצאה בדין בדיקת הסכין ליורא דעה בשולחן ערוך. וזה לשונו. קודם כל הוא מברך אותי על שערי תשובה. ולמוכיחי מן העד בעם ויזהרו בתורת השחיטה בדקדוקיה מה זה ולמוכיחים ינעם המשך הפסוק ועליהם תבוא ברכת טוב ברכת התורה וברכת הקדוש ברוך הוא וכתוב בספרים ועליהם כן למוכיחים ינעם כתוב נועם השם יהיה עליהם مي إلى مخيحي مي إلى شمي عيدين باعم من إلى مخيحي مي إلى عيد باعم بي زارو بطرات الشحيتى بدك دكاها بي رف من إسرائيل تلوين على بمتفات الشحيتة بهبدكا כל העם תלויים בו. אמרתי שהשטן כבר לא צריך לשחוט אנשים, הוא מסר את הסכינים שלו לשוחטים ובפרט למחמוד. לשחוט, לשחוט. הוא מתפאר שהוא כבר 50 שנה שוחט, אז תחשבו 50 שנה מה הוא עשה לעם ישראל. וגם אומנם אמרו ריבותינו זיכרונן לברכה בחולין ג' עמוד ב' רוב מצוין אצל השחיטה מומחין הן זאת אומרת כתוב שמה שרוב שמצוין אצל השחיטה מומחין הן אם תיקח את רוב השוחטים שמצויים אצל השחיטה הם מומחים אבל אומר פה אשלה הקדוש, וגם אמנם, נכון שאמרו ריבותינו שרוב מצויים אצל שחיטה מומחינת, יש מקומות מבלי מסים ואין תוכה תוכחת מצויים שם, רבים מן העם הנמצאים אצל השחיטה בלתי מומחין. זאת אומרת, יש מקומות שאין מי ששם לב בכלל עליהם, זה עובד קבוע. ואין תוכחת מצויה שם, אין מי שעומד לנער אותם. כל פעם עניין השחיטה. ואז רבים מן העם הנמצאים אצל השחיטה בלתי מומחים בכלל. דיבר איתי אחד מראשי הצוותות החשובים ש... שוחט גם לרב שטיינמן ולרב קנייבסקי ואמר לי שלכן ייתכן שסכינים של רבנות יהיו פעמים יותר טובות מסכינים של בד"צים מפורסמים ביותר לא מאלה שאנחנו יודעים שהם חרטה ברטה גם אלה שהם טובים למה? כי עושים להם בדיקות פתע מדי פעם והם חוששים אבל אלה שהם בד"ץ בפני עצמו, זה החבורה שצריכה לייצר את הבשר. אז נכון שהם כותבים על הפתק שמוכרים את העוף או את הבשר, את כל ההידורים. זה ההידורים שמתכוונים לעמוד בהם. אבל השאלה היא, אם הם עומדים או לא עומדים. מהמציאות הם בכלל לא עומדים. وعد رأينه بمكتسم شعورياً، אומר أشلا معيد، وعد رأينه بمكتسم شعورياً. كيربي منا ممحيم ريح أكل بامي راتحت، أزما؟ أنا مراتحت ما معيل إذا تم ممحي. تلقي جبني أدي على ريت تروش ما بعي على ريت تروش. גם בדעש מורידים ראשים, יותר גדולים. אבל אין יראת חטא. אני השבוע אשמיע לכם כל מיני הקלטות לשתף אתכם במה שאני יודע. ואתם תחליטו לאור מה שאתם שומעים, אם החששות שלי צודקים או לא צודקים. אולי אני מפריז על המידה, למרות שעד עכשיו הייתי עדויות נאמנות. אבל לדוגמה, אחד מהיראי חטא, במקום לפקח על השחיטה בחוץ לארץ, אז הוא כותב ספר תורה. לפרנוסה, צריך פרנוסה. כולם שוחטים, הוא כותב ספר תורה. יש אחרים מטיילים. יש כאלה בלילות הולכים למקומות אסורים כמו באומן. ויש כל מיני דברים, יש כאלה שאוכלים מאכל של הגויות שמבשלות להם שם כמו שהעיד יצחק עובדיה שהוא אכל עם מחפוד בעצמו מאכלי גויים ועוד כאלה וכאלה. יש לי גיליון הרשעות באחוזים, כמה נכשלים שם בעבירות מסוגים שלא הייתם חולמים בכלל. יש כאלה לא מתפללים במניין, יש כאלה לא ראו ספר תורה במשך חודשים דברים איומים אבל צריך שיהיה גם ירא חטא אז מה אם אתה מומחה אפילו נגיד שאתה מומחה מומחה זה שלא מגיע על מפרקת כמו שכולם אומרים כן אבל נגיד שאתה מומחה בשחיטה ואיפה יראית חטא צריך גם יראית חטא שיהיה מורם יותר מכל יראי חטא הרגילים כותב ואשר איננו ירא ליבו לא יבין לדקדק בבדיקת הסכין אז מה זה מעכב היראת חטא? שכשהוא יבדוק את הסכין הוא לא יוכל לדקדק בבדיקת הסכין ויש לי סרטון שצילבנו, לבן אדם שבודק את הסכין הוא בעצמו שוחט הוא בעצמו בודק בודק על רטוב ולא בודק לאורך הסכין שש פעמים אלא חצי, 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 ובמהירות כזאת. זהו. בלי כוונת הלב, עם רעש, והכל וזה, וזהו. והם ממשיכים, יאללה, קדימה, ו... והם ממשיכים. נו, זה יראת חטא. ואשר איננו ירא ליבו לא יבין לדקדק בבדיקת הסכין כי צריך לכוון את ליבו במאוד מאוד בבדיקתו מי אומר את זה? רבנו יונה הלא תראה זה פסק ההלכה זה פסק ההלכה בשולחן ערוך גם הלא תראה כי יבדוק אדם פעמיים שלוש ולא ירגיש בפגימה דקה ולאחר מכן ימצאנה כי הכין לבו באחרונה ובחינת חוש המישוש כפי כוונת הלב מלבד כי אפשע גבר מבלי יראה בבדיקת הסימנים ויתר דרכים מוצדדים. אני מסביר הוא אומר פה דבר איום ונורא אם אדם הוא לא ירא ליבו לא יבין לדקדק בבדיקת הסכין כי צריך לכוון את ליבו במאוד מאוד בבדיקתו ולא תראה תראה איזה עובדה וחוש כי יבדוק אדם פעמיים ושלוש לא סתם אדם שוחט יבדוק פעמיים ושלוש המומחה ולא ירגיש בבדיקה דקה בפגימה דקה לא ירגיש ולאחר כן ימצא הנה עכשיו אני שואל אתכם, אנחנו לא מבינים כלום, נכון? אבל אם יש פגימה שזה נקרא אוגרת, שיש עוקץ, והציפורן עוברת, מרגישה, מה הפירוש? היא נתקעת, או מתעכבת. ואתה מעביר את היד, אז לכאורה כל מי שיעביר, הנה אם יש פה, אתם רואים, פה יש סדק קטן, כל מי שיעביר אפילו מתוך שינה הוא ירגיש. על דבר כזה לא מדברים כי זה גם בן אדם שהוא לא נגע בסכין אף פעם אם יעשו לו ככה הוא התקע מדברים על פגימה דקה דקה פירושו של דבר שהשוחט המומחה מעביר פעמיים ושלוש על אותו מקום ולא מרגיש זאת אומרת הוא בודק פעם אחת אומרים לו תבדוק עוד פעם בודק עוד פעם לא מרגיש תבדוק עוד פעם בודק עוד פעם, לא מרגיש. אז איזה פגימה זאת? דקה, נכון? אחר כך אומרים לו, תכין את לבך, תכין את לבך. ואז הוא מכין את ליבו, בשיקול הדעת, בכוונת הלב, כמו שכתוב. ואז הוא מעביר שוב פעם, הוא אומר, הנה, פה, פה, עכשיו הוא הבין. נקרא עכשיו מה שכתוב. אומר רבנו יונה, רבים מן המומחים ריחקו ליבם מהירת חטא, מאשר איננו ירא, ליבו לא יבין לדקדק בבדיקת הסכין, כי צריך לכוון את ליבו במאוד מאוד בבדיקתו, הלא תראה, כי יבדוק אדם, פעמיים שלוש ולא ירגיש בפגימה דקה, ולאחר מכן ימצא הנה. למה? כי הכין ליבו באחרונה. זה אותה אצבע. לא האצבע קובעת, הלב קובע. הכנת את לבך להרגיש או לא הכנת את לבך להרגיש? עכשיו מי שעומד בשחיטה מחפש למצוא או לא מחפש למצוא? ובפרט אם זה תעשייה שלו. לכן אנחנו לוקחים בודקי סכינים הכי טובים ושיבדקו בנחת ואנחנו לא רוצים שום כלום של כלום. ספק כלום. לכן יש ימים שאנחנו ממתינים בשחיטה ולא יוצא סכינים טובות, אז אנחנו לא לוקחים כלום. יום שלם לא יוצא סכינים טובות ואנחנו הולכים הביתה ואין כלום. <קש> רגע, ומה עם ה... מה ששחטו? זה בדץ. זה עובר לבדץ. אנחנו לא לוקחים, כי נמצא משהו דק. פגימה דקה. אבל זה מעבירים, קוראים לזה הרגש, קוראים לזה כל מיני שמות. יש שמות שמחליקים את הבעיה. וזה נביילס וטרייפס, לזה קורא הרב שלום רוט, חזירונים. עכשיו, ובחינת חוש המישוש כפי כוונת הלב, כי מלבד כי אפשר גבר. מבלי יראה בבדיקת הסימנים. עכשיו אחרי ששוחט גם צריך לראות את הסימנים שהם נשחטו כהוגן. וצריך להרים אותם עם האצבע בשביל לראות שאכן הם נשחטו כהוגן. וגם יתר הדרכים והצדדים. עד כאן לשון רבנו יונה, מפה רואים. מה הכי חמור שהוא התחיל? שהוא מצווה את הבנים שלו? תדעו לכם בדיקת הסכין. בדיקת הסכין. עכשיו תשמעו עדות של השלה הקדוש עד פה זה היה רבנו יונה עכשיו אנחנו עוזרים לשלה הקדוש ואני הגבר מיום היותי לאיש נצטערתי על דבר זה מה שאוכלים בשר מכל אשר יביאו מיישובי העיר ואגפיה אף כי נתמנה שם שוחט שקיבלו בני היישוב ההוא מכל מקום לפעמים מקבלים לשוחט מכל אשר בחרו אף שאינו מופלג בחסידות ובאמנות יתרה אז הוא אומר אני תמה ומצטער על זה מאוד מיותי לאיש זאת אומרת מגיל 13 איך אוכלים בשר מכל אשר יביאו מכל העיר ואגפיה? אה, יגידו שמה זה, זה שוחט שמינו אותו פה אנשי הקהילה? הוא אומר אפילו שהוא נתמנה שם שוחט וקיבלו אותו בני היישוב ההיא זה לא כמו היום, אדם אין לו עבודה הולך נהיה שוחט עובר קורס שלושה חודשים נהיה שוחט והרב רבין אמר לפחות שנתיים הוא צריך כל יום לשחוט לשחוט ומישהו על גביו בשביל שיהיה מומחה אז הוא אומר אפילו שבחרו אותו בני העיר, איך אוכלים? איך אוכלים? הוא שואל מכל מקום לפעמים מקבלים איש מכל אשר בחרו אפילו שהוא לא מופלג בחסידות ובאומנות יתרה זאת אומרת הוא מצריך שהאדם יהיה גם מופלג בחסידות ובאומנות יתרה שיהיה כמו שצריך אומן מומחה והוא אומר ואפילו בעיר גדולה שהיא עיר ואם בישראל תקשיבו טוב ראוי לכל ירא וחרד לדבר על לב האב בדין לחקור ולדרוש איך הוא הסכין של השוחט דמטה אפילו אם הוא ירא שמיים כי נוסף על יראת שמיים צריך באומנות יתרה! שמעתם מה אומר השלה הקדוש? אתה מגיע לעיר, תיכנס קודם כל, איפה אהב בית דין פה? מי אחראי פה על העיר? מי אהב בית דין? זה הראבד? שלום אדוני. שלום כבוד הרב. אני רוצה לדעת, אני עומד לשהות פה בעיר כך וכך, מי השוחט? אפשר לדעת אם אני יכול לסמוך על האכילה והשחיטה שלו וכולי וכולי. תשמעו מה אומר. ראוי לכל ירא וחרד לדבר על לב האב בדין, לחקור ולדרוש איך הוא הסכין של השוחט של העיר, אפילו אם הוא ירא שמיים, כי נוסף על יראת שמיים צריך אומנות יתרה. אני קיבלתי על עצמי משנים רבות מאז שיצאתי לחו"ל, לא לאכול בחוץ לארץ, לא שואל אב בית דין, לא שואל אף אחד, לא אוכל. לא אוכל. אוכלים דגים וירקות וזה בסדר. קצת ממרח, ריבה, נפלא מאוד. אבל יש כשרות שמזכירים, אתה יודע מי זה אחראי על השוחטים? קוראים לו פלוני אלמוני, הוא ירא שמיים, מאה אחוז. ירא שמיים זה טוב, זה תנאי ראשון. אחר כך צריך אומנות יתרה, נכון? נגיד שגם זה יש לו, אז מה הראייה? כמה יש ביורי דעה אה, שוחטים וכולי, כולם הם כאלה. מה אתם משתמשים להגיד שזה זה, אבל זה מפקח על כל השחיטה בארץ ובחול בעת ובעונה אחת? לא. והוא פעם הוריד למחפוד את מה שהוא התיר, את האיסורים? לא. אז מה מועד שהוא ירא שמים? הפוך, זה מראה שהוא לא ירא שמים. כי אם הוא נשאר עוד במקום כזה שיש עליו כל כך הרבה עדויות, טענות וועדה עזבה והוא נשאר, אז אין לו יראת שמיים, יש לו רק משכורת שמה. זה לא יראת שמיים. אתה יכול להיות ירא שמיים בבית כנסת, אבל אם אתה נמצא בתעשייה הזאת שמייצרת נבלות וטרפות, אתה לא ירא שמיים. ואומר השל"ה הקדוש, ואני ראיתי אחד מן הפרושים האמיתיים שלא אכל בשר אם לא כששחט הוא בעצמו והיה בא לעיר גדולה לאלוהים המתנהגת בחסידות ובקדושה ודיברו עמו חכמי העיר נעלבו חכמים של העיר אדם כזה מפורסם פרוש מפורסם מגיע לעיר ולא מסכים לאכול משחיטה של המקום זה כאילו מטיל דופי ברבנים של העיר זה כאילו אומר שהם לא אחראים שאלו אותו למה לא יאכל הבשר ששחט את השוחט המומחה שלנו לרוב הפצרתם לקח הסכין מן השוחט הוא בדק אותו הזמינו את השוחט אמר תן לי לראות את הסכין שחיטה שלך לא באמצע השחיטה שאז עלול שהיא השתנתה זה אחרי שמסדרים אותה כאילו סכין שעולים איתה לשחיטה שמכינים אותה כמו שצריך תביא את הסכין שלך, הביא את הסכין, בדק לו את הסכין. אמר לשוחט, תאמר לי, איך אתה מחזיק הסכין? אמר השוחט, הוא כשר. זאת אומרת, בדק השוחט את הסכין עצמה, ואמר הסכין כשר. אמר לו לשוחט עוד פעם הפרוש הזה. אמר לו, בדוק אותו שנית. הוא בדק אותו שנית, כל זה נעשה בפני הרבנים, בפני כולם. ואמר שהוא כשר. אחר כך הראה הפרוש הזה לחכמים, ואמר, תראו שכאן יש פגימה. מה זה אומר? שהוא הכין נבלות וטרפות את כל העיר. כי הוא לא מרגיש אפילו בפגימה. הוא בדק פעמיים עכשיו בניחותא, לא תוך כדי עבודה, לא אחרי שחיטה של מאה עופות, מאתיים אלף, אלפיים. הוא עכשיו בודק שזה המצב הכי אידיאלי לבדוק ובפרט שהוא יודע שמחפשים אותו לבדוק אם הוא יודע לבדוק אז כמה הוא צריך להיות זהיר וזריז ומומחה אה? כמה? הוא יחפש אפילו איפה שאין יגיד כאן כאילו בשביל חשש יגיד הוא בדק ולא מצא, בדק ולא מצא הוא אומר להם הנה בבקשה תיקחו פה יש פגימה ואמר תראו שבכאן יש פגימה כי מה פירושו שהבן אדם מאכין נבלות וטרפות את כל העיר כולל הרבנים שעומדים שם. וכדבריו כן היה ותמהו חכמי העיר <קש> ראו עד היכן הדבר מגיע כי צריך להיות מופלג ביראת שמיים בשביל למצוא פגימות ומופלג בהבנת הבדיקה היה פה אם אתם זוכרים שוחט שאמר שהוא שנים עושה ואין לו פגימות בכלל לא צריך להגיע לפגימות בכלל הבנתם? אם הלב פגום לא מוצאים פגימות אבל אם הלב טהור וירא מוצאים הרבה פגימות אז צריך לראות כמה צריך להיות מופלג בראת שמיים ומופלג בהבנת הבדיקה ולא לחינם אומר השלה הקדוש היה מנהג של חכמי התלמוד לבדוק הסכין דווקא הם בעצמם ובכבודם חכמי התלמוד היו בודקים את הסכינים ולא להאמין לשום טבח שום שוחט אפילו שהוא ירא שמיים כי צריך הרבה יישוב הדעת ויראת שמיים לבדיקות הסכין אני משלם כסף נוסף שבודקי הסכינים יבדקו והמטרה שהם בודקים זה למצוא פגימות לא לא למצוא אלא אני משלם שימצאו פגימות ואם יש פגימות אני לא רוצה לאכול זה ההבדל והנה אומר השל"ה הקדוש לסיכום כשזיכני השם יתברך לבוא לירושלים עיר הקודש תיבנה במהרה בימינו אמן ראו ראיתי הנהגת בדיקת הסכין בכאן באימה יתרה בזמן שהוא שהוגיע לארץ ישראל ובהראותו לחכמי העיר וכן המנהג בכל המלכות הזה ראו עיניי ושמח ליבי דבר שני שהוא מדבר עליו זה על משמוש השרחות, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל הוא אומר כאן שיש עוד עניין ויש בעיה עם כל ההשגחות האשכנזיות שהם מפרקים שרחות ומורידים רירים. ואני אשמיע לכם עדויות בזה, אתם תחליטו מה שאתם רוצים. אז אני אומר את זה רק בריצה רק שתדעו שיש עוד נושא שהוא גם כן בשביל שיהיה חלק בית יוסף לספרדים זה חייב להיות בלא, ליר, בלא רירין וכלום. אז הוא אומר עוד שנית בעניין משמוש בסרחה למעך בה שנוהגים העולם ונתפשט הנגע בהרבה מדינות וקהילות וממעכין אפילו בנסרח שלא כסדרן כי בסדרן זה בסדר לפי, הרמ... לפי המרן אפילו שלא כסדרן שהם טרפות המוזכר בתלמוד וכבר כתב הרשב"א בתורת הבית הקצר בית שני שער שלישי שעושים כן כאילו מאכילים טרפות בישראל וכתב כן רבנו ירוחם בנתיב ט"ו חלק ה' סוף אות ו' וכתב כן בשם רבנו תם ובשם גדולי האחרונים, שזה להאכיל טרפות אף שהמובן מדבריו שאין דבר קשה לעשות כן מכל מקום לא מיחה כי כן דרכו שלא לסתור מנהג הנהוג בכל מדי אפשר לקיימו, זה הרמו. אמנם קנאת השם צבאות תעשה זאת, לבלתי שמו על המנהג הרע הזה. ככה פוסק השל"א הקדוש. שגם מה שהרמו מתיר במקום שהוא לא רצה לסתור כי כך דרכו מנהג הנהוג בכל מה דאפשר לקיימו, אומר השלב אבל על זה, אמנם קנאת אדוני צבאות תעשה זאת לבלתי שמוע על המנהג הרע הזה. זאת אומרת, גם אשכנזים לא יאכלו מזה שממשמשים בשרחות להתירן. ועד כאן לשבוע הזה. רבי חנן יאמר, ראשון גודל שלו